המשכנו בספר להיות אלוהים, חלק ראשון, עמוד 69, ונמצא אם כן. ונמצא אם כן שאין אלוהים מצוי ראשון ויחיד, אלא יש את המקום והזמן שהם מקיפים את הנפרדות תמיד. כי הנפרדות היא השורש של הכל. ותמיד היה הווה ותהיה נפרדות תמיד. כי כל ישות תמיד תהיה נפרדת משאר האפשרויות, וממילא אין שום אפשרות שתהיה רק אחדות. כי האפשרות לנפרדות תמיד קיימת. כי האופציות תמיד קיימות. וכל האירועים כולם מתרחשים בתוך הזמן והמקום. והאירועים כולם הם צורות שונות של שני האלוהים הראשונים, שהם הזמן והמקום. שהם אינסופיים כנען, וקיומם הוא הכרחי כנען. וגם ההיעדר שלהם מצריך את קיומם. כי ההיעדר שלהם נפרד מהקיום שלהם, במקום ובזמן כנען, ולכן קיומם תעצור, שמת לב, גם ההיעדר שלהם, גם הוא מצריך את קיומם. גם האין זמן ומקום, גם זה מצריך את הזמן והמקום. כי אתה צריך להפריד אותו לזמן ומקום, ולכן מחויב שתמיד יהיה זמן ומקום. כי גם האין זמן ומקום, גם הוא מצריך שיהיה זמן ומקום, שלאין יש. ולכן תמיד חייב שיהיה זמן ומקום. אבל מה כתוב? שימו לב, זה כתוב פה בסוף. ההיעדר שלהם מצריך את קיומם, ולכן קיומם הוא הכרחי. אם יש דבר שגם כשהוא ישנו הוא קיים, וגם כשהוא איננו הוא חייב להיות קיים, אז הוא תמיד קיים. אבל מה כתוב לפני כן? לפני כן כתוב, כל האירועים, בעמוד 69 מה כתוב, כל האירועים מתרחשים בתוך זמן ומקום. והאירועים, אז מה זה אירועים? מה זה זה? מה זה זה? מה זה? הם צורות שונות של שני האלוהים הראשונים. כמה אלוהים יש, כמה אלוהים ברו את העולם? שניים. מי הם? זמן מקום. וכל מה שקיים זה צורה שלהם. הראשון זה נפרדות של, של זמן מקום, וכל מה שאתה רואה זה צורה שונה של זמן ומקום. יש אלוהים, שניהם עשו אינטראקציה, אמרו בוא נעשה זמן, בוא נעשה ספר. הם הגיעו להסכמה, עשו ספר. עכשיו אומרים בוא נזיז את הספר. אבל כל מה שכי עובדה, כל מה שיש פה זה זמן, מקום, זמן מסוים ומקום מסוים. ואם תגיד והזמן והמקום למה הם שייכים, נגיד לאין זמן ומקום. אבל אין זמן ומקום, זה עוד פעם זמן ומקום, כי יש לך אין ויש. כן, אבל אתה יכול להגיד... לכן איך שלא צורב את הגלגל, תמיד יש לך זמן ומקום שעוטפים את הכל, וכל מה שישנו הוא צורה של זמן ומקום. אתה יכול להגיד שכל דבר זה אלוהים ככה. אתה יכול להגיד הרבה דברים. רגע, רגע, שנייה, שנייה, אבל לפני כן, אתה אומר ששני אלוהים זה זמן ומקום, אבל יש גם את הזמן, אין זמן ואין את המקום. אז אתה יכול להגיד שמה שעוטף אותם הוא אלוהים גם כן. את מה עוטף? את האין זמן ומקום ואת היה זמן ומקום. תקרא לו, מה עוטף? אין בעיה, אבל בעיה שהוא נפרד מהם. כן. אז הוא נפרד מהם, אז עוד פעם יש לנו אותו ואת האחרים, אז עוד פעם זמן ומקום. אם יש אותו ואותם, אז יש מקום לו ולהם. אתה אומר, בוא נגיד שמה שעוטף את כל הווריאציות הוא האלוהים. אבל העוטף נפרד מהם. כן. אז יש לנו מקום, מקום שלו, מקום שלהם. אוקיי, והנה. והנה. והנה, המקום והזמן הם אינסופיים. וכמות האפשרויות שיש בתוך אין סוף מקום ואין סוף זמן, גם היא אין סופית. זה הגיוני? אם יש לנו אין סוף מקום ואין סוף זמן, כמה אפשרויות יש? אין סוף. ובכל נקודה אחת של מקום וזמן, יש פוטנציאל אין סופי של צורות אפשריות. כל שכן, בתוך מקום וזמן אין סופים. תעצרו, תעצרו. בתוך כל נקודה אחת של מקום וזמן, יש... פוטנציאל אינסופי של צורות אפשריות. כאילו, בכל נקודה ב-XY של מרחב מקום וזמן, יכול להיות אינסוף דברים. אז בנקודה אחת יכול להיות אינסוף דברים. כל שכן, באינסוף מקום, באינסוף זמן. אני אתן לכם דוגמה. נגיד, הספר הזה, נגיד שהוא עשוי מאטומים בצבע כחול. זה עשוי מאטומים בצבע ירוק, וזה עשוי מאטומים בצבע צהוב. דוגמה. אבל כמה צבעים שונים יכולים להיות בנקודה הזאת בצורה הזאת? בנקודה הזאת בזמן הזה, כמה יכולים להיות בנקודה? לא, אבל כמה אופציות יש? אין סוף. זאת אומרת שבנקודה אחת, בזמן אחד, כמה אפשרויות אפשר להלביש על נקודה בזמן? אין סוף. עכשיו, תאר לעצמך שזה תכפיל באין סוף מקום. את זה תכפיל באין סוף זמן. יש לך מה שאתה רוצה יש לך, נכון? גם מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, גם את שניהם ביחד, וגם את שלושה, מה שזה בעל חברו שנכנס. בנקודה אחת יש אין סוף נורא, אין סוף... לא, יכול להיות, יכול להיות. אני אומר שיש. אבל אנחנו כרגע ביכול להיות שיש.
אם אין הבדל בין היכוליות שיש ליש, אז אומר שפה יש אינסוף אפשרויות. אתה אומר, לא, פה יכול להיות אינסוף אפשרויות. אפשרי שיהיה פה אינסוף, אבל אין פה. אבל אם תגיע להבנה שאין הבדל בין מחויב לאפשרי בשום צורה, אין, מחויב ואפשרי זה אותו דבר. זאת אומרת שלהגיד שיש פה רק שולחן, או להגיד שיש פה אינסוף דברים, זה אותו הדבר. שמת לב? אם אנחנו מגיעים למסקנה שמחויב המציאות הוא בעצם רק אפשרי, זאת אומרת שמה שמחויב לך, הנה רק שולחן, זה לא שונה מאשר הטווח של האופציות. זאת אומרת, תראה, אפשרי שיהיה פה אינסוף דברים, מחויב שיהיה פה דבר אחד. אבל אם אין אפשרי, אפשר לך? מה בן אדם אומר? תראה, מחויב שכרגע כואב לי הראש. אוקיי. אפשרי שיחם לי ושלא יחם לי. אוקיי. מחויב שיש פה שולחן, אפשרי שיהיה פה פיל אופציות. עכשיו, אם אנחנו אומרים שאין הבדל בין אפשרי למחויב, זאת אומרת שזה לא יותר, שלא, המחויב הוא לא יותר רציני מאשר האפשרי. נכון. זאת אומרת שכמו שיש פה שולחן... וזה יש גם פיל, יש פה פה? לא, לא טוב, כי... לא, אתה אומר, לא! אבל מה בן אדם אומר? לא, מה זאת אומרת? זה מחויב. מה בן אדם תמיד אומר? אני מוכן להסכים איתך שיש אפשרות שיהיה. אבל אתה אומר לי שיש עכשיו. יש הבדל, זה מחויב וזה אפשרי. איך לא, אין לי זה מחויב ואפשרי. אז איך אתה מגדיר את זה, כמו שאתה מסתכל על שולחן, איך אתה מגדיר? וכאילו איך אתה... איך אתה מתבוא... כאילו אתה מה... שוכח שאין הבדל. אם אתה זוכר שאין הבדל, אז אם אין הבדל, אז אתה לא חווה שום לא ממשי. לא, אפשר לשכן, נכון. אבל אתה שוכח שאין הבדל, אז אתה חווה את הממשי. אז אתה כאילו, זה כאילו שכחה ומתכוון? מאמת מלמעלה. לא יודע מה זה במתכוון, אבל שכחה. כן, וכל האירועים שקורים בעולם, תקרא מההתחלה, והנה... והנה המקום והזמן הם אינסופים, בכמות האפשרויות... רק תראו את המבנה, כי קודם כל הוכחנו שהמקום והזמן הם אינסופים. בכמות... בכמות האפשרויות שיש בתוך אינסוף, מקום ואינסוף זמן, גם היא אינסופית. ובכל נקודה אחת של מקום וזמן, יש פוטנציאל אינסופי של צורות אפשריות. כל שכן בתוך מקום וזמן אינסופיים. וכל האירועים שקורים בעולם, הם כולם רק אפשרויות שונות של המציאות. עכשיו, סיגו לב, אני רוצה להסביר משהו עקרוני. בעיקרון, לא היה אפשר להתחיל את הפרק, בעיקרון היה אפשר להתחיל את הפרק בפסקה הזאת. אבל רק בגלל שלפני כן למדנו דברים נוספים, לכן הפסקה הזאת יותר ברורה. ההבנה הסופית היא מה שיש אחרי שהבנת את הכל. אחרי שתבין את כל ההקדמות, אז ייפול לך הסימון שתבין דבר אחד. שפעם אחת תתפוס את זה שזה אחד. אתה לומד עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, עד שפתאום קלטת את הרגע, זה אחד. אבל אם לא היית לומד את כל ההקדמות, לא היית בסוף מבין שזה אחד. ולכן, כל דבר מביא לך תועלת. כל דבר, כי אתה לומד עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. אבל אתה אומר שאתה נגיד שאת לא מבינה, דוגמה. אבל אם היית פה לפני שנה, בכלל היית לא קשורה לסיפור. זאת אומרת, עכשיו היא מבינה קצת. עוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת, וקצת מהפרק הזה, וקצת מהפרק הזה, זה, עד שבסוף נתפס. ושימו לב, גם במבנה, אפילו במבנה של הטקסט, יש לך הקדמה, אז אתה בונה עליה עוד דבר, אתה בונה עוד דבר, אתה בונה עליה עוד שאתה מגיע לסוף. אתה לא יכול להתחיל מהאמצע. יש את השכל הזה בשירותים, כאילו, שיש לך משהו, בהתחלה לא נתקע, לא נתקע, לא נתקע, פתאום יש לך סתימה. נכון. יש לך סתימה. נגיד לדוגמה, אתה שופך פסולת. נגיד אתה שופך פסולת לצינור. אין סתימה, אין סתימה, אין סתימה. בסוף הנה, לא סתימה. בסוף לא הם יוצאים עליך חזרה. נכון? אוקיי, כי הטיפשים המשכנו. בסדר, בסדר, זה אותו דבר. בסוף הגעת לאחדות. כי הטיפשים נדמה להם שיש חוקי הטבע וחוקי הפיזיקה וכיוצא בזה. והם לא קולטים שאין שום חוקיות כלל. כי החוקיות שנדמית לאדם כחוקיות היא לא יותר מאשר תיאור של חוויות האדם את רצף האירועים השונים. חוויית האדם. של חוויית האדם את רצף האירועים השונים. כי בעולם שלנו יש אינסוף אפשרויות. והאדם במשך זמן מוגבל ובתוך מקום מוגבל צופה בחלק מהאפשרויות השונות. וכאשר האדם רואה שצורות חוזרות על עצמן פעם אחרי פעם, האדם מנסה להגדיר את החוקיות של רצף הצורות הללו ואת רצף הצורות האלו. האדם מכנה אותם בשם חוק טבע וכיוצא בזה. אך באמת אין כאן שום חוק כלל. מה זה אומר?
טיקה עוד, וכמה טיפש? וכמה טיפש צריך להיות האדם כדי לחשוב שבאמת חוקי הפיזיקה וחוקי הסיבה והתוצאה שלנו הם זהים בכל מקום ובכל זמן. כי ברור לגמרי לכל מי שמעט שכל בתוכחודו, כי הפוטנציאל והמקום והזמן הם אינסופיים. ועל מה ולמה נדמה לאדם שכמות התצפיות המוגבלת שלו במקום ובזמן מתארת חוקיות אובייקטיבית כלשהי שיש בעולם? כל שכן. כל שכן, בקו החומר, על מה ולמה נדמה לאדם שהחוק שנראה לו כחוק הוא אכן חוק? כי הרי אין שום חוק אמיתי כלל. כי בפחות מרגע אחד יכולים להשתלט כל החוקים, ואז ימציאו ויגדירו חוקים חדשים. והחוקים רק מתארים את רצף התצפיות של האדם שמוגבלות במקום ובזמן וביכולת התפיסה שלו. עוד אחד, כי האדם... כי האדם יכול בקושי להיות בטוח במה שהוא רואה. אך ברור שהאדם לא יכול להיות בטוח במה שהוא לא רואה, ואין שום חוק שהחוקיות עצמה תישאר קיימת. כי החוקיות עצמה היא רק אפשרות, שאין שום חוק שאומר שהיא לא תשתנה. וממילא אין שום חוק אמיתי כלל. עוד אחד, ובנוסף? ובנוסף, יש אצל האדם אשליה של סיבתיות. כי כאשר האדם רגיל לראות צורה אחת של מציאות, שאחריה תמיד מגיעה צורה אחרת, אז האדם חושב שהצורה הראשונה היא המסובב והסיבה של הצורה השנייה שבאה אחריה. והכל זה עניין של הרגל מחשבתי בלבד. והאדם שוכח. והאדם שוכח שבכל רגע של מציאות ובכל נקודה של מקום יש פוטנציאל אינסופי של אינסוף צורות. ורק הטיפש חושב שהצורה של הרגע הקודם מחייבת את הצורה של הרגע שאחריו להיות כפי מה שהיא. כי על מה ולמה שצורה שנמצאת במקום ובזמן אחד תשפיע בכלל על צורה שנמצא במקום ובזמן אחר. ואף אחד? ואף אחד לא מחליט איזו צורה תהיה איפה. אלא שיש מקום בזמן אינסופים שבהם יש את כל הצורות כולן. אף אחד לא מחליט, הכוונה אין אלוהים שמחליט. כי עכשיו נשאל מישהו, ומי מחליט איזו צורה תהיה באיזה מקום? תשובה, אף אחד. והתודעה של האדם... רגע, תשובה, ואף אחד לא מחליט... כאילו, המשפט אף אחד לא מחליט איזה צורה תהיה איפה, זה בעצם תשובה לשאלה, ומי מחליט שפה יהיה זה ופה יהיה זה? כאילו, יש אלוהים? לא, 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 אף אחד לא מחליט איזה צורה תהיה איפה, אלא... והתודעה של האדם... רגע, לא, מעליו. איפה? אלא שיש מקום... אלא, כאילו, מי מחליט מה יהיה פה? תשובה, אף אחד לא מחליט את זה, אלא... שיש מקום בזמן אינסופיים, שבהם יש את כל הצורות כולן. והתודעה של האדם חובה בכל פעם רצף כלשהו של צורות, לפי הזמן והמקום שבו האדם נמצא, ושום רצף אירועים הוא לא יותר או פחות הגיוני מאשר רצף אירועים אחר. יפה, יאללה, קרא עוד אחד. אפשר להגיד משהו קטן? כן, רגע, לא, בוא נעשה עוד פסקה. סתימה. עוד שנייה, אחר כך, ובזה כמובן... ובזה כמובן נפלו כל ההוכחות המדהימות והנפלאות, במרכאות, של אנשי הדת שמנסים להוכיח שלעולם הזה יש מסובב ראשון יחיד וחכם